أخشال بوخ. اليوم لפני שהתוכנית התחילה חשבתי לעצמי מה עוד לא עשינו בתוכנית ועכשיו ברוך ושאנחנו יכולים לעשות אותו היום אז חשבתי כך מכתבים קראנו דיבורים דיברנו שירים שרנו ניגונים ניגנו בייגלים אכלנו המון אז מה עוד לא עשינו חשבתי וחשבתי חשבתי וחשבתי חשבתי וחשבתי חשבתי וחשבתי ולא מצאתי ואז בסוף בסוף לא מצאתי שום רעיון, ובסוף, בסוף, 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 כלום. עד ש... נו, תמשיך, אני לא זוכר מה להמשיך. עד שביקשנו מיואב... נכון, אני זוכר. עד שביקשנו מיואב, החבר שלנו הנחמד, שיודע לספר המון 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 סיפורים, ותמיד יודע להמציא המצאות מצחיקות, שיספר לנו סיפור, ועכשיו אני אספר לכם את הסיפור שיואב סיפר לי. טוב, מוכנים? לא שמעתי. מוכנים? רוני, את שומעת אותם? לא. אז זהו, תגידו. מוכנים, כולם ביחד. מוכנים? כן, יפה מאוד. את מוכנה? אני תמיד מוכנה לשמוע סיפור. יופי. אז מתחילים. אתם רואים את הכובע עם הנוצה שלי, כובע מספרים, מתחילים לספר. היום הייתה. לפני הרבה מאוד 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 שנים ילדה אחת קטנה שקראו לה היה לה איזה שם אחד כן אני זוכר רגע טוב לא חשוב והילדה הזאת היא גרה בבית מאוד מאוד גדול לא קטן כן והילדה הזאת היא רצתה לצאת מהבית אז היא ירדה במדרגות דדן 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 ואז הילדה הזאת לבשה תמיד בגדים בצבע כחול. היה לה צינור כחול, מכנסיים כחולים. ברוך, מי? לא כחול, לא כחול. ספר כמו שצריך. מה יואב מקשיב לנו כל הזמן? הוא נמצא שם כל הזמן? בטח, הוא סיפר לך את הסיפור והוא רוצה שתספר אותו בדיוק אותו הדבר. טוב, לא בעיה, אז אני מתחיל מההתחלה, אני מתחיל מההתחלה. תשמעו. היום הייתה פעם אחת, לפני הרבה מאוד שנים, ילדה אחת שלבשה תמיד בגדים בצבע, לא כחול, סגול. לא, ורוד. לא. מה, מי? זה לא כחול וזה לא סגול? תכירו, יואב, בוא, תשב פה. תכירו, מה יואב, החבר שלנו, שתיתן לנו את הסיפור הנהדר הזה. את הסיפור הנהדר שאתה שכחת. לא, אני לא שכחתי, אני רק... לא זוכר, מה ילדה, אם אותי נורא כחול, עפה אחרי ש... אני לדעתי, ברוך, אתה קצת מבלבל את זה עם סיפור אחר, כי זה לא היה בסיפור שלנו שום סינור כחול. כן, אתה פשוט קצת מבולבל. הוא פשוט לפעמים קצת מבולבל. אני מבולבל, נכון. אני סיפרתי לך סיפור נורא יפה, נכון, על ילדה אחת שלוקחת סלסלה עם סנדוויצ'ים והולכת לאט ביער להביא את הסנדוויצ'ים לסבתא שלה, החולה. לא היה שם שום סינור ירוק בסיפור הזה, אלא מה? היה שם סינור לא ירוק, אני אמרתי כחול. גם לא היה, בכלל לא היה סינור בסיפור. מה היה? היה כובע. נכון. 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 איזה כובע? שחור. לא. צהוב, אני זוכר, צהוב עם נקודות כתומות. טוב, תגיד אתה. לילדה היה כובע אדום. נכון. אני זוכרת איזה הילדה הזאת שאימא שלה שמה לה שנדוויצים בסלסילה ואמרה, תלכי לבקרת הסבתא שלך, נכון? והילדה לבשה כל הבגדים שלה היו אדומים, נכון? יפה מאוד. ואיך קראו לה? ואיך קראו לה? לא זוכרת.
קראו לה כיפה? אה? אדומה. נכון, כיפור, שאני זוכר אותה, אני זוכר את הסיפור. עכשיו אתה זוכר את הסיפור? כן, כן. אתה זוכר טוב טוב? אתה לא תתבלבל. לא, מה פתאום? אתה לבד עכשיו. כן. אוקיי. אז ככה זה מתחיל. היו הייתה פעם, לפני הרבה הרבה שנים, ילדה אחת קטנה שהלכה לבקר את הזאב. אמא שלה שמה לבצל שלה המון סנדוויצ'ים, עם טונה, עם גבינה, עם ממרח שוקולד, וגם שני תפוחים קטנים. ברור, מה? תגיד, זה הסיפור? כן. זה הסיפור? כן. כן, את מי טיפה אדומה הלכה לבקר? את הזאב. לא, את הזאב היא פוגשת במקרה בדרך. למה היא לא הלכה לבקר את הזאב? כי טיפה אדומה הולכת לבקר את סבתא שלה. או, את סבתא שלה היא כבר הלכה לבקר פעם בסיפור שלך, בסיפור.